בטוח שזה עובד? כן. טוב. את רוצה לעשות ניסיון? זה מחליט. בדקתי הבוקר. הנה, תעשי עכשיו... את רוצה שאני אשים מולך? לא, לא, לא. אבל רגע, זה שזה עומד ככה, חלק על המהות, זהו. כדאי שזה יהיה מאוזן. שגם אם היא תזוז, יראו אותה. לא, רואים. עד הברכיים רואים. ועכשיו שומעים אותה גם? לא, לא שומעים בכלל, לא מקליט קול. טוב, יאללה. אוקיי, אני אתחיל. את לא רוצה שיראו גם אותך? לא, לא צריך. בסדר. באנו עקרונית היום בתחום המנהיגות, מהתואר השני באופן רשמי. נעשה את זה. לראיין אותך בהקשר למנהיגות, מה התובנות שלך, מה העמדות שלך לגבי מנהיגות. יש לנו כמה שאלות. אנחנו שומרים על כללים אתיים, לא מזכירים שמות, לא מזכירים מה שלא צריך עקרונית בהקשר לתוכן. סודיות נשמרת, רק מבחינה חינוכית נשתמש לכל מה שנקלט, ואם יש לך בקשה מסוימת גם מעריך את זה גם. אז אני אגיד לך מה הבעיה בנושא הזה. לדעתי, אתיקה זה דבר מאוד חשוב, אבל כשאת רוצה להמחיש משהו, את לא יכולה בלי דוגמאות. ובבית ספר הקודם שלי, אתם לא מכירים אף אחד, וגם יש לשער שכל האנשים שהיו איתי אז, רובם כבר לא בחינוך. אבל בכפר כמה, וזה אני אומרת לך, שכל אחד הוא מזוהה. אני אגיד מילה, היא תדע על מי אני מדברת. וזה בעיה. כי האנשים, כל האנשים שעבדתי איתם, עדיין הם בחינוך. לא כולם בחטיבה, חלק הם עברו לבתי ספר אחרים, בעיקר היהודים, אבל אין מה לעשות, בית ספר עושים עם אנשים. לכן באמת צריך מאוד מאוד להיזהר. ואם את תראי שיש, שתעשי את העריכה, כן. תראי שיש דברים שאת חושבת שהם יותר מדי בולטים, שהם אפילו יכולים לפגוע, אז תורידי אותם. אין בעיה. טוב, אז אני מוכנה לשאלה הראשונה, או שאת רוצה שאני אתחיל? אני אתחיל. אני רוצה שתספרי לנו על עצמך, תני לנו רקע. מאיפה באת, מה למדת? אוקיי, אני נולדתי בקיבוץ יד מרדכי, של גבול רצועת עזה, לפני מלחמת השחרור, ואני בקבוצה של הילדים שפונו מהקיבוץ ערב מלחמת השחרור, ממש ידעו שהולך לפרוץ קרב, היינו לפני זה במצור חלקי, והיו מפציצים אותנו אווירונים מצריים מהאוויר, אבל ורצנו בתעלות, כי מקלטים לא היו כמעט, אבל ערב לפני שידעו שהולך לפרוץ הקרב, כי ראו שהגדודים המצריים מתקרבים, פינו אותנו במשוריינים בלי ההורים. כל קבוצת ילדים הייתה עם מבוגרים, אבל לא בהכרח עם ההורים. אני הייתי בת 4.5, ואני זוכרת את זה עד היום. ואני לא פיתחתי מזה שום חרדות מיוחדות או משהו, אני חושבת אבל זה בהחלט חוויה שאני זוכרת אותה, וכמובן מה שבא בעקבותיה, ששנה וחצי היינו ביישוב אחר, עד שצה"ל שחרר את הקיבוץ שלנו, כי המצרים כבשו את הקיבוץ שלנו. אז צה"ל שחרר אותו, ואחר כך עד שבנו בחזרה, אז זה לקח שנה וחצי. וחזרנו, ושם התחנכתי יסודי ותיכון. הייתה עוד חוויה חשובה בחיים שלי, שאבא שלי נהרג ב-1955, מפדאינים, שזה היו אז דווקא חיילים מצרים שהסתננו, הם הגיעו כמעט עד תל אביב, בהסתננות לילה כזאת, הם היו נכנסים וחוזרים, והיו עושים כל מיני, אז אבא היה מאז מפקד האזור של הקיבוץ, והוא יצא בלילה לאיזו משימה, והיה אמבוש מתחת הכביש, ואז אמא שלי לקחה אותי ואת אחותי ונסענו לקנדה לאחותה. שם למדתי אנגלית באופן ככה בסיסי, שם קיבלתי את הבסיס.
וכשחזרתי כבר, כאילו זה הייתה, הספקתי ללמוד את זה במידה מסוימת כמו שפת אם. וזה מאוד עזר לי אחר כך, וגם בגלל זה החלטתי ללכת לאנגלית, ובעקיפין בגלל זה הגעתי לחינוך. כי יכול להיות שאם לא הייתי מורה לאנגלית, אז בקיבוצים, אני מדברת על שנת, כשגמרתי את הצבא, זה היה שנת 63. לא, 61 גמרתי את הצבא. ואז, כן, לא, זה היה 63, שסיימתי את הצבא, 65 סיימתי את האוניברסיטה, כן. אז 63 סיימתי את הצבא, קיבוץ, אמא שלי פולניה, כמו שאמרתי, והיא אמרה, את הולכת ללמוד, שום דבר אחר את לא עושה, עכשיו את הולכת ללמוד. וגם לי זה היה ברור שאני רוצה, אבל זה לא היה כל כך מקובל, והייתי גם מאוד צעירה בגיל, כי כאילו הייתי בכיתה אחת מעל מה שהייתי צריכה להיות. אז הלכתי לאוניברסיטת תל אביב, וחזרתי ללמד אחרי 3 שנתיים וחצי, ולימד את הילדים שהם צעירים ממני בשנתיים. ככה זה יצא. כן, זה היה מאוד ככה, הכל צפוף. איך הרגשת שם להיכנס לכיתה הרגשתי טוב, כי, את יודעת, כשאת טובה במה שאת עושה, אז זה, כאילו, היה לי ביטחון מקצועי. לא הייתי מחנכת שלהם, זה לא הייתי יכולה לעשות, אבל אם יש ביטחון מקצועי, אז אולי לא 2, אבל 3 רגע שנתיים. אבל כן, אחר כך, אחרי שהתחתנתי, עברתי לפה, לשער עמקים. ובלי היה אצלנו איזה 1.5 שנה, ואז נולדה לי הבת הבכורה, ואחר כך התחלתי לעבוד פה בחינוך. בתוך הקיבוץ פה? כן, כי היה פה תיכון. בתקופה ההיא, בכל קיבוץ היה תיכון. וילדתי 2 ילדים, ואחרי שילדתי את הילד השני, לא, זה היה עוד לפני ששלומי נולד, אז איחדו את כל הבתי ספר התיכוניים באזור לבית ספר במזרע. אוקיי. והתחלתי לעבוד שם, ואחרי 2 נסענו לשליחות בלוס אנג'לס ל3 שנים. בעלי היה עבד בביטחון, והוא היה שם, ושם כמעט שלא למדתי לצערי, כי נולדה לי שם עוד בת והייתי צריכה לעבוד, אבל זו הייתה חוויה מאוד חשובה גם. וכשחזרתי, חזרתי לעמקים, מה שהיה אז עמקים, זה התיכון של מזרע. ועוד באמצע, וכל הזמן למדתי, אני עשיתי MA באנגלית ועשיתי תואר בתרגום. ואחרי שעשיתי את התואר בתרגום, גם כתבתי, אבל זה היה ממש, כשכבר הייתי בכפר קמא, כתבתי עבודת מאסטר, שיכולה מאוד לעניין אותך, כי היא הייתה על הביטוי הרגשי של הצ'רקסי, בעברית. כאילו עשיתי השוואה בין עברית וצ'רקסית על אותו הנושא, ציירתי. זה שהם כתבו, תרגמו סיפורים שקיבלת? כן, קראתי חלק על זה. את זוכרת? כן, כן. זה באתר של בר אילן, אפשר למצוא את זה? כן, כן. בכל אופן, אני מתייחסת לבר אילן כאוניברסיטה שעיצבה אותי יותר מכל דבר אחר. זאת הייתה מגמה שכל המורות שלה היו נשים מאוד חזקות ונאורות מאוד, ונעשו ממש חברות טובות שלי. לצערי, המנחה שלי והחברה שלי נפטרה לפני 2, היא יותר צעירה ממני הייתה, והיא הייתה גם בכפר כמה פעמים. היא תמיד הייתה מביאה על שם סטודנטים, כי העניין הזה שהמחקר הלשוני, יש לו קר פורה בכפר כמה, לראות איך אנשים מדברים ואיך מתייחסים. אני אתן לכם דוגמה. פעם באנו לענן המנוח עם 2 מורות שלי. זאת נפטרה וזאת תיבדל לחיים ארוכים אלדאה. והוא דיבר, הוא אהב לדבר, אז הוא דיבר שוטף, והוא אמר ככה, על אשתו. היא עושה את הכל בבית ומנהלת את הבית. היא. אני
שומע ומקבל את דעתה. אז נכון שאני יוצא מהבית ואני עובד, אבל היא מחליטה. אז אלדאה, שהיא עוסקת בפרגמטיקה, יותר מה שבתרגום. היא מלמדת, מה שהיא מלמדת זה פרגמטיקה. אז היא אמרה, את רואה, כבר למדתי משהו. בתרבות הזאת, להגיד את השם הפרטי, זה פוגעני. וזה למשל אחד הדברים של היהודים, אולי יהודים פחות, אבל הישראלים, זה מאוד משונה. והיה לי תקרית בבית ספר עם זה. יום אחד, דווקא שוקי שהוא בן אדם טוב, ואמר, הוא היה מחנך מקביל ליהודיה. והם התווכחו על איזשהו נושא. והם התווכחו ביניהם, ואז היא הגיעה אליי, כולה, מה זה, לוהטת, ואומרת לי, והוא אומר לי, הוא אומר למישהו, היא אומרת ככה, והיא אומרת ככה, מה, הוא לא יודע את השם שלי? זה היה אחרי הרבה שנים כבר, זה לא היה בהתחלה. הוא אמר את זה כי הוא כיבד אותה, והיא הבינה את זה כמשהו פוגעני. אז למשל, זה הבדל תרבותי אחד, שלא קשור לדת בכלל. נכון. ושאם אתה לא מבין אותו ולא מכיר אותו, אז מיד יש בעיות רגשיות, יש בעיות של קשר. אוקיי, אז כשהייתי בעמקים, ובאמצע תקופה בעמקים נקראתי להיות מזכירת קיבוץ פה, אז הייתי 2 מזכירת קיבוץ, כשזה מין דבר כזה שכל האנשים שמתאימים פעם צריכים לעשות אותו. אני אחר כך קניתי את הוותק במשרד החינוך, הקיבוץ כאילו קנה את הוותק שלי, ואחר כך כשחזרתי לבית ספר הייתי מנהלת שלו 4 שנים, וכשעמדתי לסיים ושם מסיימים בגלל שיש רוטציה, בגלל שבעצם האנשים שעובדים שם זה במידה רבה כמו בכפר כמא, אין להם כל כך לאן ללכת, הם לא הלכו לבתי ספר אחרים להיות מנהלים. אז הסיכוי שלהם היחידי להיות מנהלים זה שם, אז עושים רוטציה. אז הבנתי שאני צריכה לוותר על המקום, ואז מי שהיה אז במשרד חינוך אחראי על כל חטיבות הביניים, אז זה היה תפקיד כזה, קיבל משימה ממנכ"ל המשרד, קראו לו אז שמשון שושני, וקיבל ממנו לבדוק למה הילדים של כפר כמא הם לא מצליחים, הם נושרים הרבה. והתברר שבעצם הם מסיימים כיתות ח' בערבית, או אז כבר לא היה בערבית, אבל הם מסיימים כיתות ח' בכפר, ורוב הבנים לא מצליחים ללמוד. בכיתה ט' נושרים תיכון. איפה? בעפולה, בכדורי, והיה להם שם לא טוב. והוא ממש במשך שנה עשה ממש מחקר, יש ספר שהוא הוציא, והמסקנה שלו הייתה שצריך בגיל הקריטי של התגבשות הזהות, הילד צריך להיות בתוך כפר כמא, ולקבל את כל מה שהוא יכול כדי לגבש את הזהות שלו מאנשי הכפר, מהקהילה, לא רק מהמורים. אז את היית מנהלת מזרע. בזמן שהוא עשה את המחקר הזה, הייתי מנהלת מזרע, אבל הוא היה גם המפקח שלי. לא, הוא היה המפקח שלי קודם. עכשיו, אחד הרעיונות שלו היה שהילדים של כפר כמא, אחרי שהם סיימו ח', לא ילכו לכדורי, ולא ילכו לעפולה, אלא יבואו לקיבוצים. ואחד הבתי ספר שהוא חשב שהתאימו זה עמקים. אז הוא בא להתייעץ איתי. אוקיי. אם אני טועה גם היו שם איזה כמה תלמידים. כן, במשך הזמן גם העברתי לשם. אני דאגתי לזה, למשל ליאמזש. אני הבנתי שזה יהיה טוב בשבילו להיפרד מהחברים שלו. והבנתי שהוא סיים והכל בסדר. הכל בסדר גמור, שכן שלי עכשיו. ואתה עליו. הוא בא אליך עם הרעיון. הוא בא אליי עם הרעיון שאני אנהל שם. הוא שמע שאני מסיים את הניהול, אז הוא אומר בואי תנסי את זה. בשנה ראשונה עבדתי במינוי. עכשיו, מינו אדם מהיישוב לעבוד איתי בחצי שנה הראשונה בשכר.
וזה היה עדנן. ואני חייבת לו הרבה, כי הוא פשוט הסביר לי לאן אני נכנסת. ובעצם מה שהוא אמר זה, אנחנו צריכים להעלות את הרמה הלימודית. ויותר, אם זה יקרה, אז כל היתר יסתדר. איך הרגשת, אם מותר לשאול באותו רגע שהנחיתו עליך את הדבר הזה, להרים את כל הכפר, את כל הבוגרים? תראי, האמת שלא ידעתי למה אני נכנסת. הפגישה הראשונה שלי הייתה נלצ'יק היה יושב ראש מועצה, והוא פחות או יותר עשה מה שאחמד אמר, אחמד לבאי, המנוח. אחמד היה לצידו והוא ידע שאחמד הוא מקובל והוא עם שיקול דעת, ובעצם זה היה אחמד וסמיר, חתוקאי, והיה מוניר גם, מוניר לבאי, אבל מוניר לבאי, בטח מכירה אותו, הוא פחות תרם לבנייה שלה. עקרונית הוא במנהל המתנ"ס, אז זה היה באופן בלתי פורמלי, כן. פורמלי לגמרי. בגלל שהוא היה מנהל המתנ"ס, אז הביאו אותו לוועדה הזאת, אבל... והיה גם... אז אני חושבת שהיה גם שוגן, שהוא היה אז יושב ראש ועד ההורים, וזכריה, נאפסו, שאני מורידה בפניו את הכובע. הוא קרוב משפחה של בעלך? קרוב רחוק כזה, כן. הוא מההתחלה היה בדעה. אני מדברת על בן אדם שכלכלית היה מסודר, ולא היו לו אז שאיפות פוליטיות. היום הוא ראש המועצה, אבל אז לא היו לו שאיפות פוליטיות. והוא אמר, ילדי כפר קמא חייבים ללמוד בכפר קמא לפחות עד כיתה ט', בגלל שאחר כך, אם יימשך המצב שרק הטובים לומדים, הם יתחתנו עם אלה שלא לומדים, ואנחנו לא נצליח להוציא את הכפר מהבוץ שלו. ואני הבנתי את ההיגיון, וזה היה לי מאוד נראה נכון. עכשיו, אני מטבעי עובדת קשה. זאת אומרת, אני מאמינה שבלי עבודה קשה אי אפשר לעשות כלום. לא בחינוך של הילדים הפרטיים שלך. מי שלא משקיע בילדים שלו ולא נמצא איתם ולא עוזר להם בשיעורים ולא דואג שהם יקומו בבוקר והיו נקיים בבית ספר, לא יכול להיות מחנך כמו שצריך. הוא לא יכול. ומי שלא מורה טוב ולא דואג שכל הקצוות יהיו סגורים, ושזה לא פשוט. כי אם נניח ילד, אתה ראית שהוא לא הקשיב בשיעור, ושמה שמעסיק אותו, ושעוד פעם, פעמיים כאלה, הוא מאבד אותך, ואתה לא הלכת אליו, ואמרת לו, מה קרה? למה? ואפילו אם זה משהו ביניכם, איך אפשר לעזור לך? אז זה לא בסדר. מה זה עבודה קשה? תני לי דוגמה. עבודה קשה, קודם כל, העבודה שלך. לא להחסיר ימים בבית ספר. לא להחסיר. לבוא לעבודה יום-יום, מהבוקר ועד סוף העבודה. לפעמים גם על חשבון המשפחה. זה קורה, זה קורה. זה קורה שזה... אבל היום, בגלל שרוב, נניח, הבתי ספר נגמרים ב-2, אז את צריכה עוד השלמה עד 4. זה לא כמו שזה הפעם, שנגמרים ב-12 הבית ספר. נגמר ב-12 ומורה לא, היא חייבת לגמור איתו, כי אחרת אין לי שיהיה עם הילדים בבית. אז המערכת פחות או יותר מתחשבת, זאת אומרת, יש עוד השלמה שצריך לעשות. צריך להתארגן באיזושהי צורה, ואני לא אומרת, יכול להיות שבהמשך בתי ספר יצטרכו לילדים של המורים לעשות איזשהו מרכז. אבל זה שהעריכו את היום של המורים, לדעתי זה דבר מתחייב. אני מכירה גם את מערכת החינוך בארצות הברית וגם את מערכת החינוך בגרמניה. אין מצב כזה שבאמצע הם הולכים הביתה. אין. ילד צריך יום חינוך ארוך, כי שמה הוא מקבל בבית הוא מקבל יותר. אבל בבית ספר הוא מקבל את הרגלי הלמידה, ואם חשוב לנו שהילד יהיה אחר כך אזרח, שיוכל להשתלב, אז חייבים להעניק לו את מה שבית ספר יכול להעניק לו. וכמה שהמשפחה לא תהיה טובה, אי אפשר כל הזמן בבית לדרוש. אפשר כל הזמן תשב ותלמד, תעשה ככה, תעשה אחרת. בבית ספר זה התפקיד שלו.
תפקיד שלו להקנות את ההרגלים, להקנות את המשמעת, להקנות את הדייקנות, את היסודיות, זה בית ספר. אז אם היום, יום לימודים הוא ארוך, ואנחנו יכולים לעזור, אני הכנסתי את זה, שעושים שיעורים בבית ספר, שילדים נשארים. אז נכון, הם פחות או יותר אהבו לברוח מזה, והמורים לא כל כך אהבו לעשות את זה, אבל הורים מסוימים הכריחו את הילדים שלהם להישאר לעשות שיעורים עם המורים. עכשיו, כמו שאמרתי, לא ידעתי למה אני נכנסת, אבל... את הסכמת. זאת אומרת, ברגע שהמפקח הציע... לא ברגע. התייעצתי וחשבתי ושאלתי ו... פה במחשבות, שתפי אותנו במחשבות האלה, בתפיסה הזאת. המפקח בא ואומר לך, אני רוצה שתנהלי או תקימי בית ספר בכפר כמה חטיבת ביניים. תראי, אז קודם כל נסעתי לשם. ישבתי בישיבות ההכנה. ראיתי שזה אנשים מאוד נחמדים. מאוד. שאפשר לדבר איתם. שמכבדים, שלא פוגעים. אחר כך ראיתי גם אחרים. אבל הראשונים, אם יש כאלה, אז אפשר לעבוד. בכל זאת, אני רוצה שתכניסי אותי לרגשות האלה. את הולכת למקום לא מוכר, תרבות לא מוכרת, תראי, וניהול בית ספר. אני הרגשתי אתגר מאוד גדול, אבל לא היו לי חרדות, לא היו לי פחדים, הרגשתי שהחשיבות של העלאת ההשכלה בכפר היא במודעות של רוב האנשים, לפחות רוב האנשים הקובעים. ואחרי שראיתי את הצוות הזה שהוועדת היגוי, הקימו ועדת היגוי לחטיבת הביניים, הם החליטו על חטיבת הביניים בהצבעה דמוקרטית. זה נדמה לי פעם ראשונה, חוץ מהבחירות, שנבחרו אנשים, שהוחלט דבר בהצבעה דמוקרטית בכפר, וזה לא פשוט. נכון. ואני לא יודעת היום אם הם היו מנסים לעשות משהו בצורה דמוקרטית שהוא לא מנוהל מגבוה, אם זה היה יכול להתקיים. כי אנשים מאוד דעתניים, ומאוד כל אחד מבוצר בעמדותיו. ויש מעט כמו זכר הנפסוק כזה שאמר, אני רוצה שכל ילדי כפר כמה ילמדו טוב. לא רק הילדים שלי, אני לילדים שלי לא דואג. ובאמת, כל הילדים שלי היו תלמידים טובים. אצלנו וגם הלאה, והם גם ממשיכים. אבל אני רוצה שכשילד שלי ילך להתחתן, שזה שהוא יתחתן איתו יהיה משכיל, ובאמת, הבת שלו התחתנה עם בחור שהיה לא תלמיד הכי חרוץ, היה עם שכל, אבל לא תלמיד הכי חרוץ. אז שאלתי אותו, נו, מה יהיה? לפני שהם התחתנו. זאת אומרת, אני דיברתי איתו. אני אמרתי לו מה אתה חושב. למה את חושבת שהמפקח בחר בך? תראי, הוא היה מפקח שלי 3 שנים. והוא הכיר אותי גם השתלמויות. הוא ראה איך אני עובדת בבית ספר קודם. והוא ידע שאני מקיבוץ השומר הצעיר, שהוא חשב שאין לי דעות קדומות. אני חושבת שאין בן אדם בלי דעות קדומות, אבל לי יש... באתי לשאול אותך בדיוק. אין דבר כזה, אבל אני חושבת שהייתי בהרבה, גרתי בחוץ לארץ וראיתי כל מיני אנשים. אני חושבת שבאמת אני משוחררת. אני יכולה להגיד את זה גם היום, שאת יודעת, יש כל מיני ביטויים הרי בעברית על איזה עבודה זאת ואיזה, אומרים עבודה ערבית, כאילו, עבודה לא טובה. נכון. וזה דרך אגב גם אין אומרים. אבל אני לא משתמשת בדברים האלה ואף פעם לא. וזה לא שאני עושה את זה בכוח. ככה זה. גם בבית שלי כנראה זה היה. כבוד לאדם באשר הוא אדם, בלי הבדלי דת, ואני גם, אנשים חרדים שיש להם המון ביקורת עליהם, אני לא אזלזל בהם, אני בטוחה שיש לי הרבה מה ללמוד מהם, ושהעולם שלהם, בשבילם,
בתוכם יש בטח גם אנשים שהם לא כאלה, אבל הם שואפים לטוב, הם רוצים להיות אנשים טובים ולעזור לאחרים. הם חושבים אחרת ממני, ואני מאוד מצטערת על זה. הייתי רוצה שהם יתרמו יותר למדינה ממה שהם עושים, או בכלל יחשבו שהמדינה חשובה, שזה גם כן משהו, לא? וזה לא קורה, אבל בכל זאת הם בני אדם. ואיפה נפגשתי איתם? בכנס מנהלים. בכנס מנהלים אחד בירושלים, שהיה כנס מנהלים כללי של כל המנהלים, גם של החינוך הבלתי רשמי, באו שתי מנהלות חרדיות דווקא מרכסים. רכסים זה פה על ידינו. וזה היה קצת חזרי מבחינתי, כי השפה היא אחרת לגמרי, לגמרי, אוקיי? מדברים על טכנולוגיה. מה זה טכנולוגיה? איך אפשר להכניס טכנולוגיה לבית ספר? מה דעתך באמת על השינויים האלה שחלים בעקבות גם כל מה שקרה עם למידה משמעותית וכל התקשוב האלה שמכניסים לחינוך? את חושבת יש הבדל בין תקשוב ובין למידה משמעותית. אני אגיד לך, בגלל שאני מורה לאנגלית, אז העניין הזה של הלמידה משמעותית הוא קצת בעייתי. אני מאוד ביקורתית לגבי הלוגים. את יודעת מה זה לוג? בתיכון ילד יכול לעשות בחינה בספרות, ובית ספר יכול לבחור, יש בתי ספר שהמורים בוחרים, אבל בית ספר, אצלנו זה כל בית ספר בחר, וחייב את כל המורים, לעשות תלקיט. לוג זה תלקיט, שהם לומדים יצירות ספרותיות לפי תוכנית שהמשרד מכתיב, ובסוף 3 שנים המשרד דוגם, הבחינה היא פנימית, המורים שמלמדים גם בודקים וגם נותנים את הציון, משרד החינוך באופן אקראי בוחר שני תלמידים מכל כיתה, לוקח את התלקיטים שלהם ועליהם, הוא נותן הערות למורה, לא לתלמידים. וזה מאוד בעייתי בהוראה, וזה עבודת פרך למורים. עבודת פרך. וזה גם בעייתי מהרבה בחינות אחרות, כולל בחינה אתית. ואנחנו מאוד מאוד נאבקים עם השיטה הזאת. לא יודעת לאן זה ילך. עכשיו, אנגלית, כמו כל שפה, זה עבודה שחורה שחייבים לעשות, וחייבים לעשות את זה לא רק על כיתה י', אומנם בסוף כיתה ט' גומרים את כל הדקדוק כאילו, אבל הילדים חייבים שיחזרו איתם על זה גם בתיכון. ומה שקורה עם הלוגים, שהם לוקחים את רוב הזמן. זה המון עבודה. בניגוד לפעם שהיינו מלמדים סיפורים, והילדים היו נבחנים על הסיפורים, בלי כל כך הרבה שמות של אמצעים אמנותיים, ובלי שממילא לא זוכרים אותם. ילד היום חייב ללמוד מיומנויות חשיבה ברמה נמוכה ורמה גבוהה, ואמצעים אמנותיים, והוא צריך את הכל לזכור, והילדים פשוט משננים את זה, כי אנחנו לא, אבל אין לנו זמן לדברים אחרים שהם היו הרבה יותר פאן, הרבה יותר נעימים ללמידה. עכשיו, טכנולוגיה זה דבר חשוב, אבל הילדים לומדים את זה לבד בבית, ולדעתי חבל על הזמן בבית ספר. חבל על הזמן בתיכון, ובבית ספר שלנו יש 2 כיתות מחשבים וזהו. ומורה שרוצה מחשבים צריך לחכות הרבה זמן בתור. גם כשאני מביאה אותם למחשבים, הם בעצמם יכולים ללמד אותי איך להוריד דברים, איך לחבר, הם יודעים הכל, אז הם צריכים לעשות בכיתה י"א פרויקט. אני מלמדת השנה בי"א 4 יחידות. זה באמת ילדים חלשים שחלקם הם 3, אבל בבית ספר שלנו אין 3, אז כולם 4. את צריכה לראות איך הילדים האלה של 4 יחידות עושים את הפרויקטים האלה. הם לוקחים את הנושא, אנחנו ביחד מחפשים להם את החומר, הם עושים cut and paste בלי בעיה. מסדרים את זה, עורכים את זה, אין שום בעיה. אז על זה חבל על הזמן עכשיו. לגבי הלמידה המשמעותית האחרת, יש מקצועות שזה מאוד מתאים להם, בעיקר המקצועות ההומניים. וזה קורה מאוד יפה בבית ספר שלנו ביגור. שילדים עושים עבודות משותפות באומנות, תנ"ך, היסטוריה ויהדות או משהו, שאפשר לעשות את זה יפה מאוד גם באסלאם,
נניח לחבר אסלאם ותנ"ך והיסטוריה ואומנות. נכון. כאילו יצירות אומנותיות לאסלאם, אמנם זה כמו אצל היהודים שאסור לעשות פסל ותמונה, אבל יש אומנות אסלאמית, למשל הפרסית, ששם כן יש דמויות וילדים יכולים ללמוד את זה ולדעת את זה. אני רוצה להחזיר אותך קצת אחורה, בבקשה. לרגע שבו, אוקיי, החלטת שאת הולכת לנהל בית ספר, כן. או להקים אותו, כן. נכנסת למקום לא מוכר, בלי שפה, קודים חברתיים שאת לא מכירה? כן. ספרי לי אז מה... אוקיי, אז אני, הידיעה המוקדמת שלי, הפרדיספוזיציה שלי לגבי העבודה שם הייתה, את לא עושה צעד אחד בלי להתייעץ. את לא עושה על דעת לעצמך כלום. כל מה שאת מחליטה. אז את מתייעצת. עכשיו, היו לי שני אנשים שהם היו אנשים שהם עזרו לי לשרוד. אחד זה אחמד לבאי, והשני זה עדנאן. עדנאן, כל פעם שהייתי מרימה לו טלפון עם כל משבר, הייתי מרימה לו טלפון, היה מגיע, היה יושב, היה מסביר לי. אחמד, זה היה קצת פחות, אבל פעם בשבוע הוא היה האימאם של הכפר, אבל הוא היה סגן אלוף בצה"ל, אוקיי? והיה לו תואר במזרח תיכון מאוניברסיטה בירושלים. הוא למד עם אהוד יערי. ואחמד בדרכו, הוא היה, הוא אף פעם לא, נניח, היה לי איזה הורה נכנס אליי למשרד וצרח עליי שאני הופכת את הילדים לציונים, ומה אני מלמדת אותם וזה לא חשוב, ואני מבזה את הדת. והוא בא, הוא הסביר לי בדרכו שלו שבעצם הם לא, רובם, הם לא עושים את זה נגדי, אלא הם עושים את זה כלפי מי שהיה באותו הזמן בהנהגת היישוב. אני הצגתי את השלטון, גם את המדינה וגם את ראש המועצה. יום אחד נכנס אליי לכיתה, למשרד, איש מאוד מכובד מהכפר, ואמר לי שלא נותנים לו לצאת לפנסיה מוקדמת, ושאם לא ייתנו לו, הוא עבד באחד ממשרדי הממשלה, הוא יבוא ויקרא להם את המדים של הבן שלו מול העיניים. מי אני, מה אני יודעת? אבל אני הייתי נציגה של המדינה. כי היו אנשים בעמדות יותר בכירות ממני בכפר. היו אנשים שעבדו במשרדי ממשלה, אבל אני הייתי יהודיה, וכאילו, אני הצגתי את הישראלי, אז כל הטענות שהיו, והם באו אליי עכשיו. שלא לדבר על זה שגם עזרתי להרבה אנשים. עזרתי בצבא לילדים, עזרתי למצוא עבודה לכל מיני אנשים, עזרתי להתקבל לבתי ספר, לאוניברסיטה. איפה שיכולתי, זאת אומרת, כי באמת היו לי קשרים. אני הייתי במשרד החינוך בצוות שהקים את אבני ראשה. היה צוות שעבד שנתיים לפני אבני ראשה, להגיד מה אנחנו רוצים שיהיה אבני ראשה, וזה היו מנהלים מכל הארץ שנפגשו בכפר המכבייה, זה היה משהו ברמה מאוד גבוהה שעשינו, וכתוצאה מזה מנהל הריאלי שם, ומנהל גימנסיה בירושלים, זאת אומרת, היו לי קשרים. אבל הרגשה הזאת של אנשי הכפר שהם סגורים בתוך הפינה שלהם, ואין להם כאילו מוצא, ואני אחד שסתומי לחץ, אז זה התבטא. אבל לשאלתך, איך הרגשתי, אז אני אומרת, נהגתי בזהירות רבה. כנראה לא מספקת, כי עדיין היו דברים שקרו, למשל, היום, כל דבר אני רואה היום בעיניים אחרות, אבל מורה אחת מאוד נחמדה, צעירה, שבאה עם כל המרץ איריס, כל המרץ וכל נכנסה יום אחד לכיתה שלה, שהיא חינכה, והיא ראתה בזה שהיא מדברת איתם כמו עם הילדים שלה, אז אמרה להם, זה כמו דיר חזירים פה, איך אתם מחזיקים את הכיתה ככה, תנקו. ולא פחות ולא יותר, מישהו בחוץ שמע את זה. זה היה יוסף. זה שהאימאם עכשיו.
יודעת מה עשו לי? קראו לי לוועד הורים. עשו לי ברורים. איך היא אמרה להם בלי חזרים? הם לא יודעים שהיהודים משתמשים בביטוי הזה ככה, בלי להתכוון למשמעות המילולית. הם יודעים. אבל הם היו צריכים לנגח אותי. והיו לי על ימין ועל שמאל מבחנים כאלה. ואיך התמודדת? אמרת, גם חזרת המילה משבר. היו הרבה משברים במהלך העבודה. הרבה מאוד משברים, תראי. ואיך התמודדת איתם? תראי, קודם כל הייתי צריכה במישור העצמי, האישי, להבין שזה נקודה שאני צריכה ללמוד אותה ולצאת מחוזקת ממנה. כל הזמן אמרתי לעצמי, אם אני לא אהיה פה, מה יקרה? את מבינה? ולא חשבתי שזה פשוט לאף אחד לעשות את זה. ועברתי למשל משבר עם ראש מועצה אחת שממש רצה להדיח אותי, שהוא הכין אלטרנטיבה, כאילו. והיה גם ועד הורים עוין, אז גם ועד הורים עזר לו. אז כבר הייתי יותר חזקה וכבר הבנתי שהוא לא יוכל לעשות את זה, וגם בכירי משרד החינוך במקרה אז ידעו את זה, והם כאילו אמרו שאין סיכוי שהוא לא יכול לעשות את זה אפילו מבחינה חוקית. אבל גם מהותית לא הייתה סיבה חוץ מזה שאני לא הייתי בצד הנכון של המפה הפוליטית, כאילו. אז, ושזה לא אידיאולוגיה כל כך. זה לא אידיאולוגי כמו שזה פוליטי. זאת אומרת, מי יש לו את הכוח באותו זמן ביישוב? היה לך פעם, סליחה שאם אני כותבת, איזה אירוע מסוים שקרה משהו, בין אם זה בכפר או במקום אחר, שאמרת, אולי הייתי צריכה לשנות משהו אחרת, לעשות משהו אחרת, אולי מה שעשיתי נכון אבל צריך לחכות. משהו מסוים שגרם לך לשנות דת או כל הזמן, למשל, דוגמה. כל הזמן למדתי, וכל הזמן הבנתי מה שהאנשים בכפר אומרים לי יותר חשוב מה שאומרים לי האנשים בחוץ. אז היו לי קווים אדומים, אוקיי? אני למשל לימדתי את כל המקצועות העבריים, תנ"ך וספרות, למרות שמאוד התנגדו בכפר, אבא של הראשון, שאני אלמד תנ"ך. הם לא צריכים את זה, הוא אומר. מה הם צריכים את זה? אוקיי? ואני מתייחסת לתנ"ך גם כאל משהו תרבותי. לא רק כאל משהו, בכלל לא כאל משהו דתי, כי אני לא דתייה. אז אני חושבת שהתנ"ך זה ספר חוכמה אדיר. אדיר. והרי אין שם רק קדושים. ממש לא. אתם לא כל כך יודעים, אבל הנבואה, לא רק הנבואה, גם השופטים, זה ביקורת על המלכים, וביקורת על המנהלים, וביקורת, כל הזמן יש ביקורת. אז כל הזמן גם אפשר להשוות. אפשר להשוות, אפשר לראות איך מתייחסים. אפילו דוד המלך. איזה ביקורת הייתה עליו? בתנ"ך. נכון. עכשיו, לא הזנחתי את הקטע של הטיפוח הצ'רקסיות, אלא להפך. אנחנו הפכנו להיות בית ספר ניסויי, ובמשך 5-6 שנים היינו חלק מהרשת הניסויית, שזה עבודה מאוד מאוד קשה לצוות, ובעיקר למנהל, עבודת פרך. וגם כל הזמן צריך לדרוש מהמורים לעבוד ולתעד את מה שהם עושים. והנושא שלנו היה רב תרבותיות ורב לשוניות, מבעיה להזדמנות. כי שאמרנו שזה עוזר לילדים שהם יודעים הרבה שפות, ושזה טוב להם שהם חושבים, מדברים צ'רקסית ולא משהו אחר. ואת שאלת אותי אם היה דבר שחשב שעצרתי, אז הדוגמה עם הצ'רקסית. הגעתי לכפר כמה ועשינו ישיבות הכנה וסמינר הכנה והתחלנו ללמד. ורוב המורים היו כבר מורים מנוסים, רק חלקם היו חדשים, אבל היו מורים מנוסים
במקצועות הליבה, זה מיד היה בסדר. כאילו, אנגלית, מתמטיקה, עברית, מדעים, כל המורים היו מנוסים. והייתה בעיה שלא הייתה מעבדה, ולא היה אפילו ללמד זה וזה, ונסענו לאנדור ללמוד מעבדה, היו באמת הרבה תלאות בהתחלה. אבל השפה המדוברת, כיתה, הייתה צריכה להיות עברית. כל המורים למדו באקדמיה, בארץ, כולם. אני נכנסת לכיתות של הצ'רקסים, אני חושבת, מדברים צ'רקסית עם הילדים. אני חושבת לעצמי, רגע, זה בסדר או לא? מכיוון שכולם עושים את זה, ותמיד אני אומרת, ווקס פופולי ווקס דיי, אומרים ביוונית, בלטינית. כל העם הוא כל האל. זאת אומרת, אם העם אומר, זה נכון. אז אני צריכה להיזהר עם זה. מגיע המפקח, הוא אומר לי, אין מצב. את דורשת מהמורים הצ'רקסים לדבר עברית בכיתה. הם לא ידברו צ'רקסית בכיתה. וניסיתי לדבר איתם. מה את חשבת? מה הכי נכון? אני חשבתי שהם צריכים לדבר עברית כאלה, הם צריכים לדעת עברית. ברור שזה לא אפשרי בכלל. שזה דבר שהוא טבוע באופי של הקהילה. שצ'רקסים מדברים עם צ'רקסית. בצ'רקסית אין צ'רקסי שמדבר בעברית, אפילו אם הוא לא יודע טוב צ'רקסית. והרבה כאלה לא יודעים טוב. בעיקר הילדים. הם מדברים עם אוצר מילים מאוד מאוד מצומצם, אני רואה את זה כשהם אחר כך מעבירים את זה לעברית. אז אמרתי למפקח, אני אבדוק את זה. ואחר כך גם התייעצתי עם קולגות באקדמיה, וכולם אמרו לי, זאת אומרת, אני הגעתי למסקנה, אני החלטתי שדבר כזה לא משנים, לא מכריחים. אחר כך נזכרתי שבבית ספר שלי במזרע היה לנו קבוצת נעלה. איזה מורים הביאו לנעלה? רוסים. איך הם דיברו איתם? רוסית. הם לימדו אותם כימיה ופיזיקה ברוסית, וספרות, הם לימדו ספרות רוסית, והמשרד קיבל את זה, והם עשו 5 יחידות בספרות רוסית. אמרתי, אז מה ההבדל? ובמשך התקופה שעבדתי, הכירו בזה, שגם צ'רקסית זאת שפת אם, ושילד בבית ספר צ'רקסי מדבר עכשיו. אני חושבת שכולם ידעו את זה גם קודם, מי שהיה בעניינים, אבל אף פעם לא העלו את זה למודעות של המשרד, כי הפיקוח תמיד היה ערבי, או דרוזי. עד היום דרוזי. דרוזי. ביסודי, כן. והפיקוח היהודי היה רק אצלי. ואז הכניסו את זה למדיניות הלשונית, והיום יש מסמך על מדיניות לשונית, אז מופיע שם שגם צ'רקסית, כאילו זה שפה. עכשיו, אם לא מופיע, בכל אופן יש הכרה. אוקיי? ואפילו יש הכרה בזה שילדים צ'רקסים, בכל הארץ, מי שיש לו תעודת זהות צ'רקסית, כאילו, מקבל בבחינה בתנ"ך הקלה. כמו עולים חדשים. אני רוצה לשאול אותך שאלה, אם אפשר. שתי מקומות, תשימי את עצמך, כי ממש התעניינתי במה שהסברת. בנעליו של אותו מפקח שבא ואומר לך, עכשיו את מכריחה את המורים שלך, את הצבא שלך, שידברו עברית. איך לפי דעתך, אם היית במקומו, האם הוא אמר את הדבר הנכון מתוקף תפקידו, הוא טועה, הוא היה צריך לשקול דברים אחרים, וגם לחילופין, שימי את עצמך בנעלו של איזה מורה או מורה מאצלנו, שבין אם זה צ'רקסי, בוא נעשה ככה, שכן אומר לך שהוא מדבר צ'רקסית, ומה לדעתך הוא היה אומר, אם הוא היה זה שעומד מול המפקח פה נגיד. אוקיי, אז המפקח הוא איש מאוד רחב אופקים. הספציפי הזה. זה אלי, זה האיש שעשה את אלי מנברג. כן. והוא מאוד אהב את הצ'רקסים ומאוד קיבל אותם, אבל הוא כל הזמן אמר, חטיבת ביניים ממלכתית עברית, לומדים בעברית. והוא פחד
שזה יפגע בהישגים של תלמידים, אם זה לא יקרה. זה היה אקספרימנט מבחינת כל המדינה. את יודעת, מי לא היה בכפר קמא בשנה הראשונה של החטיבה? באמת, אתם יודעים, אלי אלאלוף, זה שעכשיו הוא בכולנו, הוא בנה לנו, הוא היה ראש קרן רש"י. הוא בנה לנו את המעבדה שבקמפוס הישן. נכון, נכון. הם שמו שם מיליונים. למה? כי הם ראו בזה הזדמנות בלתי רגילה. הם ראו בזה אוכלוסייה שצריך להשקיע בה, שהיא תהיה אוכלוסייה שתתרום למדינה. ואני יודעת כמה היום חבר'ה גמרו את הטכניון ועובדים בכל מיני מקומות. נכון. מבחינתך העבודה הייתה שליחות. תראי, אפשר להסתכל על זה ככה, אני לא אסתכל על זה ככה, בשבילי זה היה ללכת לעבוד ולעשות את מה שצריך, ולעשות את זה נכון, ולהתייעץ כל הזמן. ומבחינת מנהיגות, אז מנהיגות משתפת. במקום כזה לא יכולה להיות מנהיגות, אני רואה היום, אפילו בית ספר קיבוצי כמו יגור, בגלל שיש שם 120 אנשי צוות. המנהלת לא יכולה לשתף כל אחד בכל מה שקורה. אוקיי? אז יש קבוצה שקובעת את האידיאולוגיה של בית ספר, את החזון. לא, כל אחד יכול, בעניין הזה כל אחד יכול להיות שותף, אוקיי? אבל בדברים השוטפים, מה שמתרחש לו, ובאמת יש מידה מסוימת של ניכור בין המורים בעיקר מורה שלא מחנך. מורה שמחנך, הוא נמצא בתוך החשיבה השוטפת. אבל אם המורה הוא לא מחנך, אז יש מידה מסוימת של ניכור. אני לא מרגישה את זה, כי בכלל אני לא מחפשת את המעורבות. אם הייתי מחפשת, הייתי חולה, אבל אני הספיק לי. אבל אני רואה מורים לאנגלית אחרים, ואיזה נרמור, ואיזה... אני אומרת לכם, זה בית ספר טוב. זה בית ספר טוב. ובכל זאת, יש פינות בבית ספר גדול, שלא כולם שותפים. עכשיו, בית ספר כזה קטן, אין מצב שלגבי כל תוכנית וכל מה שעושים, אין שותפות מלאה. עד כדי כך שלפעמים חלק מהמורים אומרים, אני לא רוצה לדעת, כי אני לא רוצה להתחייב. אבל מבחינת המנהל, אתה משתף. אתה חייב לשתף ולראות שהרוב עומד מאחוריך. זה לא ככה שיש לך קבוצת תמיכה קרובה אליך, היא מסכימה, ועם זה אתה הולך, זה לא מספיק. וזה היה עבודה מאוד גדולה, כי שום דבר, אני לא הייתי יכולה להחליט לבד על כלום. היו נניח הפסקות. הייתי נכנסת לחדר מורים, ויושבת עם המורים, ושומעת את הלך רוח בחדר המורים. וזה היה לי חשוב, כי ישבו שם גם וגם. עכשיו... איך היית מרגישה ברגע הזה שאת רוצה, או הקבוצה, אותו צוות שלך, יושבים חלק פה וחלק פה, ואני בטוחה שזה היה ככה תמיד. לא, זה לא היה, כי זה היה בנות בנים. וואלה, אוקיי. לא תמיד היו לנו גברים יהודים, אבל גם כשהיו גברים יהודיים, הם ישבו עם הגברים ולכל אחד היה פחות או יותר מקום קבוע בחדר המורים. ככה זה בבית ספר קטן. את יודעת, ככה זה גם בחדר אוכל של הקיבוץ. כשהחברים באים לאכול. כל אחד והמקום. כן, אני לא אוכלת הרבה בחדר אוכל, אז אני לא יודעת, אבל לפעמים אני נכנסת, אז אומרים לי, לא, פה זה וזה יושב. זה 100 איש, כאילו, באים לאכול באותו הזמן. זה הטבע האנושי כנראה. היה לך חלק מסוים, אירוע מסוים שקרה, שראית שהשפעת שם לטובה, בין אם, בתקווה שזה לטובה וראית, הנה, עשיתי את זה, כל הכבוד לי. ואיך אני מתקדמת עכשיו מפה? מה עוד יש לשפר? מה עוד יש להוסיף? אהלן. משהו ספציפי, ואיך הרגשת באותו רגע שראית שהצלחת, שעמדת על שלך והצלחת על זה? תראי, אני אגיד משהו שהיה רגיש, כאילו.
אני הייתי מאוד קרובה אידיאולוגית לרבין. ואנחנו היינו שנינו בעצרת שהוא נרצח. ואני מאוד האמנתי בדרך שלו, ולקחתי את זה מאוד אישי, את הרצח. והיה לי מאוד חשוב לעשות עצרת לרבין בכפר כנא. עכשיו, הזכרת נשמות באסלאם היא לא קיימת. היא לא קיימת כי אללה ירחמו. ואנשים ממש מאמינים בזה לגבי האנשים הכי קרובים אליהם. אני הייתי רואה אסונות שקרו, שילדים נהרגו בתאונות דרכים או צעירים נהרגו בתאונות דרכים, שלא הולכים לבית קברות, ההורים. זה היה לי קשה לראות את זה, אני לא יודעת מה האמא הזאת עוברת, מה היא צריכה להשלים. אבל רבין זה היה יותר מזה, זה היה גם העניין של הדמוקרטיה, וגם העניין של באמת מקור בין שני העמים. אז אני עמדתי על זה שכל שנה ביום רבין הילדים ילמדו על זה, בשיעורים הם מחנכים, ואחר כך יהיה טקס. ובטקס הייתה לזה המון התנגדות בבית ספר. כי היו כמה מורים שחשבו על עצמם שהם מאוד דתיים. את יודעת, תמיד יש כזה שיגיד לך, גם אני דתי, אבל אני לא משתמש בזה בפוליטיקה. וככה, אלה שהנחו אותי ככה הם אמרו. שני האנשים המאוד מרכזיים האלה, שאני לפיהם הלכתי, כל מה שעשיתי, כולל בזה. אז הם אמרו לי, אנחנו לא מדברים על הבן אדם, אנחנו מדברים על מה שהוא עשה. אמרתי, נכון, נכון. ויחד עם זה, אני הייתי מספרת כל פעם שאני הייתי בעצרת הזאת. ועד היום האחרון, במשך 15 שנה שהייתי שם, זה התקיים. אני לא יודעת אחרי זה. אולי גלי תחזיר, אבל לא יודעת אם דינה עמדה בזה או לא, אבל זה היה לי מאוד חשוב לעשות. שזה כאילו אולי הדבר היחידי שעשיתי, שלא היה מקובל עד אז. עכשיו, אני מאוד גאה בזה שעשינו את הניסוי. אני גאה כי זה חינך את כל המורים. זו הייתה תקופה שכולם התעצבו. כשעזבתי, אז הם כתבו לי, כל אחד כתב לי מכתב, ואני ראיתי, ואני ידעתי את זה גם, אבל שזה גם תקופה עצמה, שכל אחד עובר עליו משהו. אבל אני גם, בעזרת הניסוי, הם קיבלו את הכלים. את הכלים זה לא רק הניסוי אולי, זה גם אולי הדרך שהלכתי בה, אבל הניסוי עזר לכל אחד ואחד לצמוח. כל המורים עשו תואר שני. בלי יוצא מן הכלל. לא אומרת שבזכותי. אני אומרת קודם כל יש דוגמה אישית, כן? אבל גם בגלל שחשפתי אותם לאתגרים של החינוך. למה צריך לשאוף, למה צריך להגיע. כן? באיזה שלב הבנת שיש לך יכולת להשפיע? בכל זאת, אם גרמת לכל המורים לעשות תואר שני, יהיה לך יכולת להשפיע. מתי הבנת שיש לך יכולת להשפיע? את התובנה הזאת ואם הם חוו אותך כמנהיגה. שאני אחשוב על זה שהייתה לי יכולת להשפיע. עכשיו סיפרת. נכון, אבל אני רוצה להגיד שזה לא היה כל כך דבר שעשיתי עליו רפלקציה. אני הייתי צריכה להשיג משהו, חשבתי לנכון לעשות, חשבתי איך זה היה בפעמים אחרות, מה למדתי בפעמים אחרות שאני צריכה לשפר, והלכתי עם זה הלאה. אבל אני לא אגיד לך שחשבתי על זה, וואו, השפעתי, עכשיו אני הולכת להשיג משהו נוסף. לא, כי זה לא עבד ככה. אנשים חוו אותך כמנהיגה. יכול להיות, אבל מה גרם להם לפי דעתך לחשוב שאת מנהיגה? אני חושבת שדבר ראשון דוגמה אישית. אני חושבת ככה. והמסירות לנושא. ואני חושבת שבמשך הזמן הם גם הבינו
שאני רוצה את זה בשבילם ולא בשבילי. אוקיי? שבאמת הילדים מעניינים אותי ולא שום דבר אחר. ואם יש לך את זה שאתה באמת עובד בשביל הרעיון, בשביל האנשים, בשביל הילדים, בשביל טובתם, כי את יודעת, היו ילדים לא מצליחים, וניסינו לגייס את ההורים שלהם, והם לא התגייסו. וזה קרה עוד פעם ועוד פעם, ואני שאלתי את האנשים, למה זה לא קורה להם? אז ההסבר היה נורא עצוב, שכאילו הם לא בדיוק צ'רקסים, הם חצי וחצי, והם יודעים שהחיים שלהם, הגורל שלהם לא ישתנה. את יודעת, יש גם אצלנו אנשים כאלה שיש גלגל כזה חוזר של עוני ושל פשע ושל... כאן לא היה פשע, אבל חוסר תקווה. אז יש, זאת חברה שיש בה הכל. מה לדעתך, סתם לדוגמה, אם את יכולה לתת לנו איזה 3, 2, 4 נקודות, שאת אומרת שכתבו לך מכתבים כשסיימת. לא קראתי אותם עכשיו עוד פעם, אבל יכולה להביא אותם. לא, לדוגמה, 2 דוגמאות, 3 דוגמאות שלמדו ממך הצוות שם, משהו שיגידו, זה למדתי מעירית, זה לקחתי ממנה. בין אם זה תכונה מסוימת או היגיון מסוים. זה ממש לא צנוע להגיד את זה, אני לא אוהבת את השאלה, אבל אני יכולה להביא לך את המכתבים. תשמעי, אני אומרת, הרצון ללמוד, הרצון הבלתי פוסק ללמוד כל הזמן, כמה שאתה משכיל, מכל אחד, לא רק מפרופסורים. והיכולת לקבל את השונה, שני הצדדים לוקים בזה. כי יכולת לקבל את השונה, זה לא דבר כל כך מודע. לפעמים הוא קשור בדברים שהם לא מודעים, הם קשורים במבנה הנפש. או שאני ביישן מדי, שאני חרד מדי, שאני מפחד שאם אני אפתח, אז משהו באישיות שלי ייגרע. משהו ייגרע ממני מזה שאני... אז זה לא היה פשוט גם ללמד אחרים, מה גם שהיו תופעות, הרבה תופעות, ואני הבנתי שיוצאים לטיולים, תמיד יש מכות עם ערבים. למה? כי הערבים רוצים את הבנות שלהם. כמו שהיינו יורדים מהאוטובוס בחרמון, והיה אוטובוס של ערבים, הבנים היו בחומה, מתייצבים, כדי שלא ייגעו להם בבנות, שלא... וזה דעה קדומה, כאילו זה... למורים ערבים בכפר כמה מאוד קשה. היו לנו 2 מורים ערבים לדת, הם אכלו קש. אז זהו, וכמו שאמרתי, העבודה קשה, שזה גם לא היה דבר מובן מאליו. זה לא היה דבר מובן מאליו. אחד הדברים שלא יכולתי להבין, זה שאנשים חושבים שהם צריכים להיעדר X ימים בחודש, כי זה מה שהם מקציבים להם במשרד. שאם הם לא עושים את זה, הם מפסידים משהו, אוקיי? הם גורעים מעצמם. מה את חשבת על זה? חשבתי שזה דבר שלא יעשה. חשבתי, מה הסיפור הזה? והיו לי שיחות, והיו לי ויכוחים, ולא תמיד זה עזר, וכשהייתי מתייעצת עם החכמים שלי, אז לפעמים הם היו מגיעים בסופו של דבר ואומרים לי, כל המשפחה היא כזאת. כשלא היה להם מה להגיד לי, זה כל המשפחה עצלנית. שזה נורא להגיד, כי באמת, המשפחות שם זה מאות אנשים. אבל לפעמים היו אומרים לי את זה, כי בן אדם בריא, בן 40, מה אתה נהדר כל חודש שבוע ימים מהבית ספר? מה זה? למזלי הם היו מעטים. במבט לאחור. מתקרבים לסוף הרעיון. כן, לצערי. נשאל עוד. אני רוצה לשאול, במבט לאחור, אחרי שעזבת אותנו והלכת ושינית דרך, כשאת חושבת בחזרה על כל מה שקרה, היית משהו שאת רוצה לשפר, לשנות, אולי
כן, לדוגמה מה שאמרת על עצרת רבין, שכן היית מצפה שימשיכו. דוגמה נוספת שאת יכולה לתת לנו, שראית ששם עשית השפעה מסוימת בנוסף לזה. תראי, אני חושבת שהסיפור הזה של מה שעשינו בניסוי, של התיעוד של הזקנים. זה ממש מרגש. אגב, עדיין יש לנו בבית את כל הסיפורים שהאחים שלי שאלו את הסבתות של זיכרונם לברכה עכשיו. זה מה שנשאר עקרונית כזיכרון מהסבתות. זה דבר שנורא היה לי חשוב שימשך. נורא היה לי חשוב. גם בגלל הצ'רקסית, שילדים לא יודעים צ'רקסית, כשהם מדברים עם הזקנות, אז הם שומעים מילים שהם לא יודעים. נכון. אני אמרתי לבן של עדנן, תמשיך את זה. תמשיך מה שאבא עשה. זה, מה שלום האמא, דרך אגב? מה שלום לילה? היא יותר טוב עכשיו, היא התחילה להסתגל לחיים. היא יוצאת מהבית לפעמים? לאט, לא יותר מדי רחוק, אבל רק במשפחה. נטשה בטח הפסיקה לעבוד בשביל זה, לא? היא כן, חצי ככה בתשלומים. גם הבת השנייה שלה לקחה את זה כשעבדתי עם היא תמיד יש לה בעיות. והיא לקחה את זה עוד יותר קשה, ועכשיו היא ממש... אני הבנתי שהוא ממש תמך בה. נכון, נפשית, פיזית, הכל. כן. הם איבדו, כל הכפר איבד אוצר. ממש. לצערי. זה הביתה גדולה. כן. טוב, כן, אז אם הייתי חושבת מה הייתי רוצה שימשיכו, זה גם את העמקה בלמידה של התרבות הצ'רקסית ולהבין איך זה משפיע על ההתנהגות שלי. איך זה שנניח היה נהוג פעם, היום זה כבר לא נהוג. אחרי חתונה, בת לא יכולה ללכת לבית של ההורים שלה. נכון. איך זה השפיע על התרבות כולה? האם זה יצר מתחים אצל האנשים? לא הבנתי, התחתנת, את לא יכולה ללכת לבית של אמא שלך? לא, עד שהם מזמינים את משפחת החתן אליהם הביתה, כאילו להחזיר את הבת באופן רשמי, לקבל אותה, את החתונה. זה נהוג עד היום? היום עקרונית לא. לא שומרים על זה, לא ממש מקפידים, אבל נהוג היה ככה תראי, למשל, הטיפול בתינוק, זה האמא של החתן עושה. אז היום זה כבר לא. לא, היום זה כבר עוזרים. אין מצב. היום אין כמו פה. כן, האמא שלה זה האמא שלה. היא עוזרת גם, דווקא אצלי לפחות, היא ממש עזרה ותמכה ומנסים. אבל זה לא כמו שהיה פעם, שזה היה ממש ידוע מראש שזאתי שעוזרת עקרונית. היא פשוט מתנתקת. זה, את יודעת, אני חושבת על אמא שלי, איך אפשר לוותר על אמא. נכון. זה משתנה. אבל יש לזה היגיון. הכל נובע מהצורך להישרדות. אנשים גרים על הרים, המשפחות לא גרות בצפיפות, הם לא גרים בשלט, הם איפה שיש אוכל ואיפה שיש מים, שם גרים. אז היא מתנתקת, היא פשוט מתנתקת, אז צריך ללמד אותה את זה. אז היא מקבלת תקופת הסתגלות, התקופת הסתגלות זה הניתוק המוחלט. כן. עכשיו, זה יצר, לדעתי, חוסן מאוד גדול, נפשי. יש להם חוסן נפשי יוצא מן הכלל. יש פה ושם בעיות, אבל לדעתי הרבה פחות מה שאצלם. בעיות נפשיות אני מתכוונת. ילדים יש להם בריאות נפשית בסיסית, אוקיי? אז לא תמיד זה הולך ירד עם אינטלקטואליזם, שזה סיפור אחר. שאת זה צריך לפתח וללמד, כי לא היה צורך בזה. היו צריכים להיות חזקים, אמיצים, לדעת לרכב על הסוס. זה הכל שם, אבל זה עובר בגנים. שתי שאלות אחרונות. בין כל המנהיגים, בין אם זה לא מנהיג בכלל ואת מחשיבה אותו כמנהיג, מי היית לקחת את עצמך כדוגמה, כמישהו שהלך בעקבותיו או בעקבותיה? יש מישהו כזה? לא חשבתי בחיים על זה. לדוגמה אמרת שהרצת את רבין, בזכות הדעות כן, אבל לא באופן אישי, כאילו. אני חושבת שלא הכרתי אותו גם באופן אישי, פעם אחת נפגשתי אותו. פשוט הרחתי מאוד את הדרך הפוליטית שלו, כי הכרתי אותה לעומק, אני למדתי את זה.
ואני חשבתי שהוא היה הרי איש, הוא היה רמטכ"ל, הוא היה איש צבא. והוא הבין שאם לא תהיה פשרה טריטוריאלית, פשרה בכלל, אנחנו לא נוכל להמשיך להתקיים פה. והוא עשה תפנית אדירה. וזה לא מתבטא רק בכן מלחמה או לא מלחמה, גם איך בונים את הנשק שלנו. האם עושים אטום או לא עושים אטום. כל מיני דברים שהם בונים מערכת הרתעה ולא מערכת מלחמה. אוקיי? כי באטום יש יותר הרתעה מה ששימוש, כי לא משתמשים בזה בעצם. אבל אם יש לך את זה, אז את מרתיעה. ורבין הלך בכיוון הזה. זאת אומרת, הוא היה איש עם חשיבה אנליטית, חשיבה מבריקה, וכן, ומנהיג וככה. דווקא באופן אישי איך שהוא הנהיג, אני לא יודעת, היו כל מיני ביקורות עליו. אבל לא היה קל לעבוד איתו וככה וככה. אבל מבחינת ההסתכלות, דווקא מבחינת אנשים שאני מאוד מעריכה, זה יותר אנשים מהאקדמיה, המורות שלי, אחת זאת שנפטרה, מרים. היא הייתה דמות ככה מאוד בולטת בהתפתחות שלי. במשך 10 שנים בעצם למדתי אצלה ככה, לאט לאט. ויש לך המלצות מסוימות לאנשי חינוך כמונו קטנים שעדיין בתחילת דרכם, שיש לך לתת איזה עצה, דעה, משהו בדרכנו בחינוך? תראי, אני מאמינה שעצם זה שאתם יכולות לשבת ולנהל רעיון כזה ולשאול שאלות כאלה, אז אתם יודעות את הדרך הנכונה. תודה רבה. כי המערכת מקנה את הדברים החשובים. אני מאמינה במערכת החינוך הישראלית, למרות כל ההסתייגויות שיש לי ולמרות אני חושבת שלמשל אורנים זה מוסד עם מסורת מצוינת ועם כיוון מצוין. אז אני מאמינה, אבל כן, תכונות הבסיסיות זה אהבת אדם, השוויון בין אנשים, ואהבת הידע, לאהוב ללמוד. זה נורא חשוב. וכל היתר, אם יש לך את זה, אז יש לך, ואם לא, אז לא. כי יש המון מורים שהם אנשים אינטלקטואלים וזה, והם לא צריכים להחזיק איתם. ואותו דבר אחר כך בטח זה יהיה כשהם היו מנהלים. ולצערי זה מתבטא גם כאלה שלא מצליחים להחזיק איתה, והם מפסיקים להיות מורים אחר כך, וגם לא מצליחים בעבודות אחרות, אבל זה כבר סיפור אחר. משהו נוסף שרצית להוסיף? יש 2 שאלות שהייתי רוצה לסיים איתן. שאלה אחת, תכף אני אשאל, והשאלון האחרון זה מין שאלון יאיר לפיד כזה, זה מין מילה והאסוציאציה הראשונה שעולה לך בראש. אבל השאלה היותר גדולה זה, איך היית מגדירה את עצמך? כמהפכנית, נוטה לקדם רעיונות שמערערים סטטוס קוו, או ש... ממש לא. ממש לא, אבל רפורמטורית כן. כשאני רואה משהו לא בסדר, אני רוצה לתקן אותו. עכשיו, יגידו לכם, אז מה, הרפורמטור הגדול ביותר בעולם זה שזה לותר, מה, הוא לא היה מהפכן? אז לא. כי הוא לא אמר לגמרי לא להאמין בישו. הוא אמר להאמין בישו בצורה אחרת. אוקיי? ואני גם, אני חושבת שאני כזאת, ככה עשיתי גם בבית ספר הראשון שלי, שבאתי וראיתי שרמת הלימודים לא סיפקה אותי, וכולם היו שם לכיוון של החברתי, לטפל ולעשות כל מיני חוויות חברתיות. אני אמרתי, קודם כל לימודים. והבאתי מומחה לכל תחום, ועשיתי מהפכה בהוראה. פשוט מורים התחילו ללמד אחרת. זה בבית ספר. וכשהגעתי לכפר כנא, גם כן, לכל תחום הבאתי מומחה. שהמומחה הזה היה מוכן ללמוד את המערכת המקומית והכל, אבל קיבלנו הרבה עזרה מבחוץ, באמת משרד החינוך היה איתנו בלי שום חשבון, ממש. אז לכן אני לא מהפכנית, אבל אני מתקנת. טוב, אנחנו נסיים בשאלון כזה קצר של ממש אסוציאציה הראשונה, לא לחשוב הרבה, פשוט לענות. כפר כנא. מקום אהוב.
מהי מנהיגות בעינייך? מנהיגות. דוגמה אישית. כריזמה. זה נולדים מזה. זה נולדים. זה לא דבר שאפשר לבנות אותו. לצערי הרב. מנהל. איש יש לו הרבה כוח, אבל חייב להיות מאוד מאוד נבון. מאוד נבון. איך להשתמש בו. חזון. חזון, אני מאמינה שלכל אחד יש חזון. לא כל אחד יודע את זה, לא כל אחד יכול לנסח אותו במילים. ולמנהל, הוא חייב לדעת את זה, הוא חייב לנסח אותו במילים. שיתופיות. בגלל שאני מקיבוץ, אז השיתופיות אצלי זה דבר טבעי. זה לא דבר, אני יודעת שכשחיים או בכפר, או במקום אחר שלא כל אחד יודע על השני בדיוק איך הוא חי ומה הוא עושה, זה דבר שהוא לא טבעי כל כך, ושצריך לטפח אותו וללמד אותו. ואז מגיל מאוד מאוד צעיר צריך ללמד את הילדים שלעזור, לשתף לא מבחינת מה שיש לי על הלב, אלא מבחינת אני חזק, אז אני אשתף אותך ואני אעזור לך. וזה דבר שצריך ללמד. זה דבר שצריך לעבוד עליו. סיימנו, יש לך משהו שרצית להגיד ולא אמרת. לא אמרתי הרבה דברים, אבל משהו חשוב שאת רוצה שנדע ושכן נגיד אותו. אני סומכת על ענת. תודה רבה, מאוד מערכות שנתת לנו מזמנים, ושיהיה לנו לך גם המשך הצלחה. נשמח להתעדכן גם על כל דבר שקורה יחד איתה. תודה רבה, וגם אני אשמח לשמוע מה קורה איתכן. בכיף. אז השנה הזאת השנה האחרונה שלכם? לא, השנה. בינתיים תחילת דרכנו. סמסטר ראשון. סמסטר ראשון. שרדנו סמסטר ראשון. רגע, אז עכשיו זה חופש? כן, חופשת עד סמסטר. מתי? עד ה-12 למרץ. זהו. טוב, מאוד שיהיה בהצלחה ונסיעה טובה. תודה רבה. הרבה בריאות, תודה רבה לך. באמת תודה על האירוח גם. איזה אירוח? מה עשיתי? ערכתם ממש אותי. לא עשית כלום. נעצור את זה. גם לך תודה רבה.